האמת, החגיגה הזאת של uh, פתח-חמאס, וזה שפתח נגד חמאס, רבותיי, זה שפתח נגד חמאס מצוין, mm -hmm. אבל פתח גם נגד ישראל. יתרה מכך, אני רוצה להזכיר לכולם פעם אחר פעם, אותם מחבלים, כולל מחבלי הנוח'בה, כולל כאלה שאחראים על הטבח והאסון הכי גדול של מדינת ישראל, הם מקבלים תשלום מאותו פתח שמתנגד לחמאס. אז חברים, זה שהם אויבים, תאמינו לי, אנחנו האויב האמיתי שלהם, אז בואו לא ניתן להם את התענוג הזה. <אז>